שלום, כולנו מכירים את הסיפור, מה שרש"י מסביר, על ואשא אתכם הכנפיים ישרים ואביא אתכם אליי, אז אנחנו מכירים את מה שכתוב במדרש, מה הנשר הזה שם את גוזליו על כנפיו, למה? כי הוא אומר, אם יראו חצים, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. רש"י מביא את הפירוש הזה, על עמוד הענן ועמוד האש שעמד בין מחנה ישראל לבין מחנה מצרים, כדי שאומר הקדוש ברוך הוא, שכשהמצרים יורים חיצים, האויבים יורים חוצים על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. מין אהבה עצומה כזאת של כביכול הקדוש ברוך הוא מוכן לסבול בשבילנו. כך כתוב, זה היה מדרש מדהים, מדהים על גודל האהבה של הקדוש ברוך הוא עלינו. אני חושב שאנחנו חווים את זה היום, שזה דבר למעלה מגדר הטבע. יורים עלינו 3,000 טילים. שליש חוזרים ונופלים עליהם, ורוב ההרוגים שיש להם לפי דעתי זה מזה. כי אנחנו נזרים והם לא נזרים. ברוך השם. ורובה דירובה נתפסים באוויר. מיעוטה דמיעוטה פוגע. זה ממש ניסי ניסים, אנחנו ממש מרגישים את ה... כן, כמו עמוד הענן של פעם, כמו עמוד האש של פעם שמגן עלינו. איזה אהבת השם, איזה אהבת השם עלינו. נחזיר לקדוש ברוך הוא אהבה. נגיד, ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שאתה אוהב אותנו. אנחנו מרגישים את האהבה הזאת, גם אנחנו אוהבים אותך. בכל ליבנו, בכל מועדנו, בכל נפשנו.